אז שלום לכולן, שלום לכולם, ברוכות הבאות למפגש נוסף, המפגש הראשון שלנו השבוע של עיניים על עזה. היום התפרסם בהארץ טור של נועה לימונה, המתייחס למאמר בעילום שם שכתב קצין בצבא, ובו הוא מתריע מפני הידרדרות מוסרית של הצבא לנוכח היעדר מגבלות חוקיות על פעולות החיילים. לימונה מצביעה על הלקונה שבמרכז המאמר. במקום להתמקד בהרג ההמוני של תושבי עזה, הוא ממקד את תשומת ליבו במצפונו של הקצין ובפגיעה שנגרמת לו. היא מתארת זאת כחלק משפת האשמה, שפה שמסיטה את המבט מן הקורבנות ומקשה על ההכרה בפשעים שנעשים. השיחה שלנו היום עם פרופסור רייף זרק, שיח הכוונות, כיפת ברזל פסיכו-מוסרית, תעסוק בדיוק בשאלות הללו, באופנים שבהם הפנייה אל המצפון מאפשרת את המשך ההשמדה והכחשתה. רייף זרק הוא מרצה לפילוסופיה פוליטית בפקולטה למשפטים של המכללה למינהל, והוא פילוסוף ומרצה לתורת המשפט בקריה האקדמית אונו, חוקר בכיר במכון ון ליר בירושלים. לפני שנעבור לרייף ולהרצאה עצמה, תזכורת קשה לכך שהשאלות הפילוסופיות שבהן עוסקת הרצאתו של רייף נוגעות בלב ליבה של המציאות שלנו עצמה. בספטמבר האחרון אירחנו את עורך דין ריד קאסם, ששוחחה איתנו על חטיפתו והחזקתו ללא הגשת כתב אישום של דוקטור חוסם אבו ספיה. אנחנו שולחות בצ'אט קישור לעצומה הקוראת לשחרורו, על רקע הדיווחים הקשים על העינויים השיטתיים שהוא עובר, על החזקתו הממושכת בבידוד ועל מצבו הבריאותי. אנחנו מזמינות אתכם גם לחזור להרצאתה של ריד, כמו גם להרצאותיה של מיכל פלדון על ההרס השיטתי של מערכת הבריאות בעזה, ולהרצאתה של רותי לוי מארגון שחף, שהזכירה לנו כי לישראל נחטפו אלפי פלסטינים המוחזקים ללא הגשת כתב אישום ובתנאים לא אנושיים. ועכשיו רייף, תודה רבה שהצטרפת אלינו, אנחנו מצפות מאוד לשמוע את דבריך, and the floor is yours. כן, תודה רבה לכם, תודה על ההזמנה, והתארגנויות כאלה עדיין נותנות תקווה שהמקום הזה יש לו אולי שארית של סיכוי להיות סוג אחר של מקום. הדברים שאני אגיד הם חלק מפרויקט מאוד ארוך שאני עובד עליו אולי 10 שנים, לא יודע אם הוא אי פעם מסתיים, על רוע, וחלק ממנו אני הולך לפרסם בקרוב על שיח הכוונות. הדוקטורט שלי על קאנט, וקאנט אולי זה המקום שיש בו תפנית מאוד חשובה, כשמדובר בעיקר באתיקה, מין פנייה פנימה. הפנייה הפנימה היא לא המצאה של קאנט, אפשר למצוא אותה בחלק גדול מן הכתיבה הנוצרית, אשר כל הכוונה שלה היא לא רק לשלוט במעשים שלנו, אלא בעיקר לשלוט בכוונות שלנו ובמחשבות שלנו. you can commit adultery בעצם המחשבה שחשבת שאתה יכול to commit adultery, ולכן אפשר לראות שיש כאן הסחת סוג מסוים של מבט מהעולם החיצוני אל העולם הפנימי. כמובן, אי אפשר להתכחש לערך שביחוס לכוונות, לפנימיות של בני האדם, אבל אני רוצה להצביע על הצד האפל של המבט הזה, של המבט פנימה, ושבמידה מסוימת אפשר להגיד שהיא מהווה סוג מסוים מהעולם, סוג מסוים של התכחשות למטריאליות של העולם, מה המעשים שלנו עושים בעולם, דבר אשר יכול להסתיים בסוג מסוים של סלופסיזם, שבו מה שאמור להיות המבקר של המעשים שלנו, שזה המצפון שלנו, הוא הופך להיות המקום שמאפשר לנו להמשיך לעשות מעשים רעים. זאת אומרת, המצפון יכול להיות דווקא מקור של רוע, לא רק מקור של ביקורת על הרוע. ואני רוצה לספר את הסיפור הזה ב5 דקות שנותרו לי, גם פילוסופית וגם פוליטית במקרה הישראלי. אז המעבר הזה מוצא את הביטוי שלו בין בנצרות, בין אצל קאנט, נניח בתיאוריות של דאבל אפקט תיאורי, שאתם כולכם איכשהו מכירים, על ההשפעה הכפולה, האפקט הכפול של מעשינו. יש היבט של מעשינו שאנחנו התכוונו כביכול אליו,
ויש היבט ידענו שהוא יקרה, אבל אנחנו לא בדיוק התכוונו אליו, אם כי ידענו שהוא יקרה, מה שמצדיק ומסביר את כל העניין של collateral damage. מה שמאפשר את המשכו והתקיימותו של collateral damage זה השכנוע העצמי שאני לא התכוונתי, אני התכוונתי למשהו אחר, ולכן שיח הכוונה הופך להיות סוג מסוים של לייסנסינג, שמאפשר דווקא collateral damage מסוג בלתי מבוקר. והדרך לפתור את עצמנו מהדבר הזה היא לא התכוונו. עכשיו, ברור כמה ישראל עושה deployment של השיח של הכוונה באופן כפול. א', כשישראל מפציצה את עזה ויש אלפי הרוגים של ילדים ונשים ולא לוחמים, אז לא התכוונו. וכשאיראן מפציצה בישראל, אז תמיד גם אם לא נרצחים, לא נהרגים אזרחים, הם כן התכוונו. ואז השיח עובר לשיח של כוונות, כאשר המטריאליות עצמה נסוגה לאחור. עכשיו, היסטורית אני מזהה שזה תופעה בתור מי שכותב על הציונות, ואני קורא את רוב מה שנכתב על ידי ציונים, מה שנכתב על הציונות, ומה שהפלסטינים כותבים על הציונות, אפשר לזהות את שתי הדרכים שבה אפשר להבין את התופעה. הציונות בעיקר עסוקה בכוונות שלה. זאת אומרת, היא עסוקה בלספר לעצמה סיפור שאנחנו ברחנו מאירופה, אנחנו נסנו על חיינו, אנחנו רצינו safe heaven, אנחנו לא התכוונו לנשל עם אחר, לא התכוונו לגרש, לא התכוונו לכבוש, לא התכוונו להרוג, לא, בבטח לא התכוונו לעשות ג'נוסייד. אבל בפועל ישראל בסופו של דבר עשתה נכבה ועשתה עוד כיבוש ועוד כיבוש ועוד גירשה ועוד גירשה. והפלסטינים מצד שני, השאלה של הכוונות כמעט לא מעניינת אותה, והם עסוקים בשאלה מה ההשלכות בפועל on the ground, והם מה שהם רואים, הם לא רואים כוונות, הם רואים חיילים ומתנחלים, והם רואים טנקים ומטוסים שמשמידים אותם, ולכן נקודת הכובד אצל הפלסטיני זה המטריאליות של העולם. ואני רוצה לסיים, נשאר לי עוד דקה, ואני אסיים בדקה הזאת. אני חושב שיש משהו שיכול להיות מטעה, ומשהו שמסלף את העולם בהתמקדות בשיח הכוונות הזה. אחד, א', מכיוון אנחנו לא שקופים לעצמנו. אנחנו יכולים להטעות את עצמנו. אנחנו יכולים לא לראות את הכוונות שלנו. הכוונות שלנו יכולות להיות מעורבות, וחלק מהכוונות אולי סמויות. ואנחנו לא יכולים לסמוך על המצפון שלנו. המצפון שלנו הוא עוד סוג אחר של שיפוט מוסרי, שכמו כל שאר השיפוטים מוסריים יכול להיות נכון, יכול להיות מוטעה. והמצפון שהוא אמור להיות נקודת הבקרה המרכזית, הוא יכול להסתיים בסוג מסוים של סולפסיזם, שבו אנשים מדברים עם עצמם והם חושבים שהם ביקורתיים על עצמם. אז מה המסקנה מזה? המסקנה מזה היא שלא מספיק שאתה מדבר עם עצמך. אתה צריך לדבר עם העולם, וכשאני אומר העולם, זאת אומרת כל שאר העולם. ואם הקהילה הבינלאומית אומרת ישראל עושה ג'נוסייד, אי אפשר להגיד אך ורק וואו, אני התייעצתי עם המצפון שלי ואמר לי המצפון שלי, אני בסדר. כי המצפון שלי גם הוא יכול להיות סוג מסוים של שיפוט מטעה, ולכן צריך לנהל שיחה עם העולם, צריך להסתכל מה המעשים עושים, ולא להתחפר אחרי שיח כוונות. אני אעצור כאן, בדיוק 8 דקות, לא צריך לנדנד לי. כל הכבוד רייף, ותודה רבה על הניתוח המרתק ועל ההצעה לשנות באמת את נקודת המבט. אנחנו נקבל כאן שאלות בצ'אט, ועד שהם יגיעו אני רציתי לשאול אותך, האם אתה חושב שלמעשה יש נוכחות לשיח הכוונות
באקלים הנוכחי. כלומר, נדמה שאפילו לא הגענו לשלב שבו תהיה איזושהי התייעצות עם המצפון, או איזה סוג של רפלקציה מהצד הישראלי, אם אנחנו חושבים על המדיניות הכוחנית ועל השלילה של, כלומר, איך אני אנסח את זה? כוונות, אני יכולה לחשוב ביחס לסובייקט אחר, אוי, פשעתי, חטאתי, אבל לא בכוונה, כן בכוונה, ונדמה שזה איזשהו יחס שישראל בכלל לא מקיימת ויזווי הפלסטינים. מה זאת אומרת היא לא מקיימת? אני חושב שרוב הישראלים, חלק גדול מהישראלים, מנתחים את המצב ומגיעים למצב שישראל צודקת שהיא מנהלת מלחמת הגנה עצמית, ומשוכנעים במידה גדולה שהיא מנהלת מלחמה עצמית, ושאר העולם טועה, בחלקו אנטישמי, בחלקו לא מבין את מרכבות המצב, ובחלקו לא מעריך את מצבה של מדינת ישראל בתור מדינה שנמצאת במצב מתמשך של מלחמה. ולכן אני חושב שכן, השיחה הזאת עם המצפון מתקיימת, רק היא לא משיגה את התוצאות שאולי אני או את היינו רוצים שאנשים יגיעו אליהם. וההצעה שלי היא שהשיחה הפנימית הזאת, צריך להתחיל לשנות משהו בשיחה הפנימית הזאת, דבר שיחייב סוג מסוים של התפתחות יתר לאנשים אחרים שטוענים טענות אחרות בעולם ושאנחנו לא מסכימים איתם. זה המקום שאני רוצה לקחת אותו. זאת אומרת שיש משהו של נסיגה מהעולם ויצירת buffer zone בין מה שאני עושה ומה שאני עושה בעולם, ואני כביכול, יש לי חומה שמגינה עליי מתוצאות המעשים. אנחנו יכולים להפוך את עזה לבית קברות הכי גדול במזרח התיכון, ועדיין לספר לעצמנו כל מיני סיפורים שמגנים עלינו. יש לשיח הכוונה תפקיד מאוד מרכזי ביכולת הזאת לשמור על סוג מסוים של איזון נפשי. ואני רוצה לתחקר את הפעולה הזאת ששיח הכוונות משחק בתפקיד הזה. זה הכוונה שלי. יש כאן שאלה של הילד שחושבת על שיח הכוונות מהיבט אחר, והיא שואלת האם אפשר להיחלץ משיח הכוונות, בהינתן שהוא נסמך על מודלים של סובייקטיביות, של דרישה לפעולה, לקיחת אחריות, agency, כלומר מה יישאר לנו אם we'll move beyond כוונות? מה יישאר לנו אם... מבחינת דרישת לקבלת אחריות ולשינוי אצל הסובייקט וכן הלאה. אז קודם כל, אני לא הצעתי לוותר לחלוטין על שיח כוונות. אני חושב שאחרי שהרגנו את אלוהים ונשארנו סובייקטים בודדים בעולם, אנחנו לא יכולים להמשיך לחשוב על עצמנו כסובייקטים, אם אנחנו מוותרים על הרעיון של self-authorship שלנו, שזה בדרך כלל מניח קיומו של סובייקט שיכול להחליט על סמך כוונות מסוימות. אני לא מציע לוותר על זה לחלוטין, אני מציע ביקורת על הדגם הזה ועל הסכנות בדגם הזה. אבל יש עוד סכנות בדגם הזה, וזה שיש דרך אחת לחשוב על עצמנו במונחים של צדק היסטורי, שמסתכל במונחים של guilty or not guilty כלפי העבר, ואני מציע בכל מיני מקומות ובמות לחשוב על שיח של responsibility, שהוא לא קשור במה שעשיתי בעבר, אלא מה שאני יכול לעשות בעתיד. ושיח של אחריות נובע מהיכולת שלי למנוע את הרצח הבא, ולא רק להתחשבן איתי על הרצח שכבר ביצעתי. ולכן זה סוג מעבר של שיחה, הן ממוקד על העבר למוקד על העתיד, הן מדגם של צדק פלילי לצדק פוליטי, ומעבר משיח של אשמה למעבר של שיח של אחריות. אז זה אני אומר את זה בתור השלמה לביקורת שלי על שיח הכוונות, כדי לשים אותו במקומו. אני לא מצליח לחשוב על התנתקות לחלוטין משיח כוונות. עכשיו, עוד הערה, כשמדובר במדינה,
קשה עוד לדבר על שיח כוונות, כפי שאנחנו מדברים על הכוונה שלי או על הכוונה שלך. גם כשאני מדבר על הכוונה שלי בתור אדם ועל הכוונה שלך בתור אדם, גם אז קשה לדעת מה הכוונה שלנו. אבל מדינה בכלל, איך אני יודע מה הכוונה של מדינה? ומדינה זהו כלי מסוכן, רבותיי. מדינה זה משהו, הם פצצות אטום, הם נשק קימי, ולכן נראה לי, כפי שאנחנו מטילים אחריות חמורה בשימוש בכל מיני מכשירים מסוכנים לרובוט רכבים, אז אולי אנחנו צריכים להתייחס למדינה בתור כלי מסוכן, שאנחנו נטיל עליו אחריות מוגברת, ולכן לא להמתין לשאלה של הכוונות. מרתק. יש כאן הערה של אמליה, והיא אולי תעזור לנו לחשוב על עוד היבט של כוונות. אמליה אומרת שהיא מודה לך שסימנת מנגנון דיסקורסיבי חשוב שמאיר פן נוסף של המימד ההרסני והניהליסטי של רפלקסיביות הכרה שמאפיין את הפוליטיקה הישראלית שמתכחשת לפשיזם שלה עצמה. ואולי תוכל להסביר לנו מה אתה חושב המנגנון הזה מאפשר? למה שיח הכוונות יש לו כזה grasp, אחיזה בנו? למה אנחנו מתקשות להיפרד ממנו? אני חושב ששיח הכוונות הוא כל כך מרכזי בחברה הישראלית, כי הציונות התחילה בתור שיח של אנשים שהיו ultimate victim של המאה ה-19 והמאה ה-20. ולכן כשאתה victim, אתה אין לך את הפריבילגיה להסתכל החוצה לעולם, אתה עסוק קודם כל בעצמך, ואתה קודם כל מסתכל פנימה. והציונות, מי שקורא את פינסקר ב-1882, מרגיש שיש איזשהו אימפלס אמנסיפטורי, ולכן הוא עוסק בעצמו. ומרוב עיסוק בעצמו ובנסות להציל את עצמו, הוא לא מצליח לראות מה שהוא עושה בעולם. ולכן זה סוג של בליינדנס שתמיד הציונות מופתעת לגלות שיש רזיסטנס פלסטיני. ואז הרזיסטנס הזה קשה להסביר אותו, ואז זה מביא לעוד יותר אלימות ישראלית, וזה עוד יותר ועוד יותר. עכשיו, מכיוון שרוב היהודים שנמצאים בארץ הם כבר נמצאים already there, הם לא יכולים להתווכח עם הגוף שלהם. הם חייבים להצדיק משהו מעצם הקיום שלהם, ולכן יש גבול לכמה שיח שכנוע כזה ביני לבינכם או בינכם לבין עצמכם יכול להגיע. הגוף מגן על עצמו, אתה לא מגן על העמדה שלך, אתה נמצא כאן מכוח חוק השבות או מכל כוח אחר, ולכן אתה חייב להמציא מנגנוני הצדקה. שיח הכוונות זה אחד מהשיחים הללו שיכול לטות את ההצדקה הזאת. אני לא מתכוון לנשל את הפלסטינים, אני מתכוון להגן על עצמי. עכשיו רבותיי, אני לא אומר את זה בציניות, אבל צריך לחשוב שגם כשאתה מגן על עצמך, אתה יכול to commit genocide. זאת אומרת, זה לא או זה ואו זה, זה יכול להתקיים שניהם באותו מעמד. ואי אפשר להבין את רמת האלימות הגבוהה והתמיכה יחסית הגבוהה, אלא אם אנחנו מבינים ששני אלה יכולים לדור בכפיפה אחת. זה לא מסוג מסוים של שקר מוחלט שהאנשים הישראלים מספרים לעצמם. חלקם כן, רובם לא. אז באמת הנקודה הזו היא נקודת המוצא בשאלה של עידו, שאני חושבת תהיה השאלה האחרונה שלנו למפגש הזה. עידו מודה לך על הדברים מאירי העיניים, והוא שואל אם אכן באמת שיח הכוונות עדיין רלוונטי לאור העובדה שהחברה הישראלית עברה ברוטליזציה מוחלטת. כלומר, אפילו לא טורחים להציג את עצמנו כצדיקים, אלא מתגאים באכזריות. אם אתה חושב על סרטוני הטיק טוק של השמדות בתים, על הצפה של האלימות הוויזואלית בכל מקום. זה יכול להיות עד לגבול מסוים, אבל אני חושב שני דברים עדיין שיח הכוונות הוא חשוב. אחד, כלפי העולם, עדיין שיח הכוונות הוא צריך לעבוד. שניים, אני חושב שחלק גדול מהציבוריות הישראלית עדיין רוצה לחשוב שהוא צודק ו-it's not sheer violence. ולכן אני חושב שאף פעם שיח הכוונות לא יכול להתאדות. ברור שאם פעם, כפי שאמר מישהו, hypocrisy is the price that vice has to pay for virtue.
ויש ישראלים רבים שעכשיו מרגישים שלא צריך היפוקרסי, אפשר לצאת בראשי גלי ולהצהיר על זה. אני חושב שאי אפשר אי פעם, לוותר על ההיפוקרסי ועל הצורך של הווייס to pay את אותו מחיר for virtue, כי אף אחד לא רוצה להימצא במצב שהוא במצב של דיאבוליק איבל מוחלט. אנחנו רוצים לספר עצמנו שאנחנו מוכרחים לעשות גם דברים שהם רעים, אבל זה הכרח השעה. אז בכל זאת אולי עוד שאלה, כי יש כאן שאלה מעניינת של עידו בצ'אט. הוא מתנצל על המהותנות, ואולי בעצם חושב על המיקום, אני אשאל את השאלה בלשונה. האם לדעתך יש מרכיב תרבותי יהודי לשיח הכוונות? אם זה לא פה אני אנסח את השאלה אחרת. האם כל השיח הישראלי הוא שיח של הגנה עצמי ושיח כוונות, או שחלק ממנו דווקא מודרך משיח אידיאולוגי, תיאולוגי של עמלק? כלומר, זה לא הכל שיח אשר מתנסח, אני מסכים איתו לחלוטין, חלק מזה זה שיח תיאולוגי, אידיאולוגי, אבל חלק ממנו, חלק אחר ממנו, אשר נניח יכול להסביר מאמצע, בוא נגיד, האגף הליברלי בליכוד ועד למפאי ההיסטורית וחלקים ממרץ, זה שיח ההגנה העצמית ושיח הכוונות. אבל שניהם דרים באותה, אין, גמרנו רבותיי עם הניסיון להסביר את העולם באמצעות לא סקס ולא בייס וסופר סטרקצ'ר ולא פמיניזם ולא קולוניאליזם. תמיד יש יותר מהסבר אחר, אחד. רייף, תודה רבה לך על הסרטוט של פוליטיקה אחרת, באמת של אפשרות להיות מכוונות עתיד ולקחת אחריות על הקונפיגורציה של העולם שהיא תולדה של המעשים שלנו. באמת משהו יוצא דופן לסרטט ב8 דקות, ועשית את זה בצורה בהירה ומרתקת. אז תודה רבה לך שוב, תודה לכולכם שהצטרפתם אלינו. תודה לכם. אנחנו ניפגש שוב ביום חמישי, ולהתראות עד אז. העצומה נמצאת בצ'אט, אנא חיתמו אם תוכלו. תודה רבה רייף.